אפשר לשמוע הרוגים בדרכים בכל סוף שבוע, כמה נדבר על הדרך למנוע ונמשיך לנהוג כאילו כלום לא ידוע. מדוע כל אירוע לא נחשב כמו פיגוע, סתם עוד הרוג עוד פצוע, וכמו שזה בא זה הולך. עם שלם את השפה נושך ומושך, אבל אנו כאן להזכיר לכולם שהגיע הזמן כבר לפתוח עיניים. הגרף לא יורד, הוא עומד על 20 הרוגים בכל שבועיים. עוד יום בעוד אחד מת, נעשה משהו בנידון? לא נתלבט, נתאם בין הרשויות? לא נתלבט, זה הרגע לצאת ולתת את האמת על את הגשם כאן רק בעיתו ובאביב פזר לנו פרחים, ותן לנו לשוב ולראות אותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. את הגשם תן רק בעיתו ובאביב פזר לנו פרחים, ותן לנו לשוב ולראות אותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. שים לב, אם תספור את כל קורבנות, כל המלחמות בכל הדורות, כולל הזירות שמעבר לים, לא תגיע למספר כל כך עגום ומוגזם. עשרות אלפים מתים בישראל על הכבישים, וכל שבוע עוד 10. ומה אנחנו עושים? עוצמים עיניים, מנסים לא לראות, לא לשמוע, כדי לא לטבוע בין הבעיות שאנחנו חווים כאן באופן אישי. מאמין בתוכי שזה לא יקרה לי, אז איפה אסטרטגיה, ומה עם תחבורה ציבורית? מי יביא גואל לעם ישראל, ומתי תהיה כבר תפנית? את הגשם